ברוכים השבים לאינסטול, אינסטול טורנגול, הממלכה היחידה שמאוימת על ידי זיינים ולא דרקונים משעממים, והפעם, ספיישל כוכבי ילדים, הון ג'יז, מי נסע את טיול שלושים? מי קיבל המון פלוורס חדשים באינסטול בזכותי, ומי איבד את הבן שלו? כל זה ועוד, מיד לאחר המעברון הכי מפגר בעולם. מוסיין נסע לטיול שרשים, שלאפ! כמו שכולם כבר יודעים, טל מוסיין נשך לפני מאות שנים על ידי הרפד, ולכן נראה אותו פאקינג דבר כל הפאקינג זמן. לא שהוא נראה טוב או רע, הוא פשוט נראה אותו פאקינג דבר. אוקיי? הקיץ הזה, הרפד שבגד, החליט לקפוץ לבקר עם משפחתו בטרנסילבניה, ולהצטרף לטקס מיוחד שבו הם מקריבים ילדים לאל החשיכה. כנראה שזאת הסיבה שהוא עובד עם מלא ילדים כל הזמן, אני אתן לו 5 זיינים שהוא יוכל למצוא. כי הוא הרפד. תום בם ראה פעם ראשונה בחייו המבורגר, שלאו. היפהפייה נרדמת כנראה נרדמה רוב חייה, כי היא כבר בת 24 והיא אף פעם לא שמעה על המבורגר, OMG's on my fucking face and shoulders. איך אפשר לא לדעת מה זה המבורגר? זה כמו לא לדעת מה זה 2 girls, 1 cup full of a lot of shit. אבל שתדע תום, אני לא שופט אותך או משהו כזה. תאמין או לא, אני ידעתי מה זה זין רק לפני חצי שנה, ואני בן 60 ופאקינג 13. אוקיי? אני אתן לך 3 זיינים בלחמניות עם קטשופ ומיונז. אל תדאג, זה לא מיונז. אליאנה תדהר עברה דירה. כוכבת הילדים נהנתה בסופה שהאחרון מהסרט הקסום בת הים הקטנה, והחליטה שהיא עוברת לים. היא ארזה את כל הדירה שלה, זרקה את all her shit to the ocean, ומאז אף אחד לא שמע מה קורה איתה. אני ממש מקווה שהיא בסדר ושהיא הצליחה למצוא דרך לנשום מתחת למים. בת הים הקטליאנה, אני מעניק לך זוזון ים, שזה כמו סוסון ים, רק מזין. אני מקווה שהוא יחזיר אותך אלינו בשלום. אליאנה תידר, יותר כמו אליאנה תידר על זין. חנן גולדבלט היה פעם כוכב ילדים. הו! הולי שיט אין א בארל אוף ראם. למיסטר גולד בלאט יש כבר 17 פלוורס. אני לא יודע אם אתם ראיתם את האינסטול הראשון, אבל לחנן היה רק 4 פלוורס, וללא ספק בזכותי התווספו לו עוד פאקינג 13 פלוורס. אני לא מאמין שאני עזרתי לו. אני לא מאמין, אני עזרתי לעבריין מין, אני לא מאמין. ומה שאני הכי לא מאמין, שעדיין לא הועלתה תמונה מזוינת אחת. חנן! תן לנו משהו! אני... כל מה שאני רוצה זה הצצה לחיים שלך! כל מה שאני רוצה זה לדעת שאתה בסדר! אני נותן לך 3 זיינים. יש מצב שתכיר אותם אולי מהכלא. סליחה, מישהו ראה את האינסטול? תנו לי א', מה יצא? אינסטול. כן, אנחנו מתקשרים מחברת אינסטול. אוי, אני שומע שמי שצר אינסטול. אני מפעל אתך אינסטול. במקום הראשון, כוכב הילדים הגדול ביותר בעולם, יובל בולבל! יובל שם בולבל שיצא לטיול ספונטני בים מפחיד עם בנו הצעיר אסי עזר. לפתע, נשר ענק הגיע מהשמיים, תפס את אסי ואף. יובל מבקש למצוא את עזרתכם, למצוא את בנו האבוד, ומבטיח שלמרות שהוא נראה ככה, הוא לא רצח את הבן שלו וקבר אותו ביער. זה היה לגמרי נשר שחטף אותו, ולא הוא. יובל, אני אתפלל למען הבן שלך, ואני אתן לך כתר של בולבולים. כמו שסבתא שלי הייתה אומרת, אתה לא יכול לקרוא לעצמך מבולבל אם אין לך כתר של בולבולים.
תודה רבה לכל הצופים המאמינים שלי, וגם הצופים המכוערים. תמיד תזכרו, בבפנים כולכם כוכבים. מבחוץ, לא כולם. להתראות עד האינסול הבא.